שימו לב, אומרים שהאורז זה סין, אורז זה חוץ לארץ, סתם לא רק סין, בכל חוץ לארץ אומרים שאין חרקים. הנה גם חתקנית כמו מהארץ, ועוד סוג חיפושית, ואפשר לראות גם פה חתקניות, והנה תולעת. זאת אומרת שאנחנו רואים שגם לא רק בארץ יש חרקים, כמו שאנשים רוצים לטעון שבחול נקי, ועכשיו אנחנו נמצאים בסין בתקופה קרה, מינוס 2 מעלות. פשוט אורז בתפזורת. אנחנו רואים שלושה סוגים, הנה גם פה. בכל סוגי אורז, יש פה כמה סוגי אורז, בכולם אנחנו רואים נגיעות. אנחנו רואים בתוך הקופסה שמה פרפר של אש ועוד סוג חרק. גם פה נפתח את הקופסה, רואים את הפרפר אש. גם בחלק העליון של הקופסה. פשוט אין פה מוצר שהוא לא נגוע. בכל מיני סוגי חרקים. רואים פה גם חרק, קופסאות סגורות, כן? ואפילו קינת ספרים קטנה. לא, אולי זה לא סוג של קינת ספרים, חרק אחר שנמצא בתוך הקופסה. חרקים נמצאים בכל העולם, ובכל העולם צריך לבדוק.